את הקהל היקר והנכבד עד 120 שנה, שבוע טוב, מזל טוב, ליום הנביא זכור לטוב. בחסד השם נדבך נאמר שתי הלכות בבחינה של כל שונה הלכות בכל יום מותר לשוב לעולם הבא. ויהיה להצלחה ולישועת החיילים שלנו היקרים והחטופים. אמן. בריאות טובה, נחמה והצלת וחגילות. אמן. כל מי שצריך ישועה השם יושיע. אמן. התפלל מיושב. מי שהוכרח להתפלל מיושב נחמה שהיה בנסיעה וכיוצא בזה, אפילו אם לאחר שהגיע למחוז חרצו לא עבר זמן תפילה, אין צריך לחזור ולהתפלל שוב מעומד, כי התפילה מעומד אינה מעכבת. אומר לעצמו עכשיו דבר כזה: נסעתי ברכבת, לא הייתה לי אפשרות אחרת, אז התפללתי עמידה בישיבה. עכשיו הגעתי הביתה, מה, אני צריך לחזור עכשיו להתפלל שוב פעם בעמידה? אומרת ההלכה, יצאת ידי חובה. דבר אחרון, חביב מוריי ורבותיי, נקודה למחשבה לכל אחד ואחד מאיתנו, גם הנמצאים כאן וגם הצופים, בעזרת השם תעבירו את זה הלאה. לא יתפלל בהרהור הלב. אני מחכה לכם את זה רבותיי, חיקוי כמו חקיינים. יש הרבה כאלה שעושים את הסידור כאילו מתפללים. הוא לא ממלמל בשפתיו רבותיי, הוא לא חותך את המילים, הוא לא אומר את המילים רבותיי, זו בעיה. אם השם נתן לך מתק שפתיים ואתה יודע לקרוא, ואתה יודע לזהות את האותיות ואת הכל, תקרא את זה, כמה שתספיק לאט לאט תתאמן, ובורא עולם שומע את תפילת כל פה. אומרת ההלכה, לא יתפלל בהרהור הלב, אלא יחתוך את התיבות בשפתיו. תיבות זה מילים, ואם יתפלל בהרהור, לא יצא ידי חובה וחייב לחזור ולהתפלל. וטוב שיתנה שאם אינו חייב תהיה תפילתו נדבה. הוא אומר לעצמו עכשיו רגע, עכשיו הרב אמר לי שמה שעשיתי מקודם זה לא בסדר, שרק התבוננתי במילים ולא חתכתי בשפתיי. אז מה עכשיו אני אעשה? אני אעשה עוד פעם תפילה? אומרת ההלכה תעשה עוד פעם, אומרת ההלכה תעשה עוד פעם תפילה, ותחתוך בשפתיך מילה במילה, ותכוון שהתפילה הזו, אם היא צריכה להיות תפילה בתורת נדבה, היא תהיה בתורת נדבה, ואם היא חיוב, אז היא תהיה חיוב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק וברוך.